רומי פריצקי, קפטנית נבחרת ישראל בהתעמלות אומנותית, שלום. שלום. אני רואה משהו על צווארך תלוי. כן, תראי לנו. המדליה. וואו. איזה יופי. את מאמינה? את מסתכלת עליה וכבר מאמינה? לא, עדיין לא. תתארי לי את הרגשות. וואו, זה באמת שמחה כזו גדולה שהצלחנו להשיג את החלום שלנו, ושהבאנו לידי ביטוי את כל העבודה הקשה שלנו, ושהצלחנו להביא קצת שמחה למדינה, וכבוד וגאווה. באמת גאווה גדולה ומשמח את כולנו. כמה זמן את בענף? אני מגיל 9, בעצם, וואו, 11 שנה. וזה באמת חיים שלמים. כן, וכשנכנסת, ואני מאחלת לך עד 120, את יודעת, 11 שנה זה חלק קטן מהחיים שלך, אבל כשנכנסת בגיל 9, זה היה משהו שברור שאת אלופה בו ואת הולכת להמשיך עד הסוף, או שזה התחיל כחוג קטן? ממש לא, ממש לא. אני הייתי ילדה קטנה עם חלום גדול, ובאמת רצון אז. אבל לא היו לי נתונים, לא הייתי מספיק גמישה, לא הייתי הילדה הכי מוכשרת בין כולם. אבל באמת הרצון והמוטיבציה זה מה שגרם לי לעבוד קשה, ולהוכיח לכולם שזה אפשרי. וכל אחד יכול, רק צריך לחלום בגדול ולא לוותר. וכן, הנה אני היום. מה זה אומר להתאמן להיות ולהגיע למקום כל כך גבוה ב... אולימפיאדה? זה דורש המון משמעת והמון הקרבה, שהרבה אנשים לא מוכנים להקריב ולהקדיש את החיים שלהם בשביל זה. זה באמת, זה כל כך קשה, ודורש המון אומץ. ומעטים האנשים שעושים את זה, אבל אלו שעושים את זה, ועושים את זה בצורה טובה, מקבלים גם תגמול. אני מאוד שמחה שהצלחנו כל הקבוצה ביחד, למרות כל הקשיים, להתעלות עליהם ולהצליח. את יודעת, היו כאלה שאמרו, טוב, זאת שנה כל כך קשה בישראל, עברנו כל כך הרבה, מאוד יכול להיות שלא יהיו הישגים בגלל השנה הקשה הזאת, ודווקא אנחנו רואים שזה מילא את הספורטאים והספורטאיות שלנו במוטיבציה. כן, זה ממש להפך, זה דרבן אותנו, זה נתן לנו את הכוח להמשיך, ולהוכיח ולהרים את הדגל שלנו ולהראות אותו לכולם, שאנחנו עם חזק, ובאמת להראות שעם ישראל חי. הבנתי שאת הולכת להניף את הדגל היום בטקס הסיום. כן, וואי, וואי. אני מדהים, איזה כבוד, באמת. ממש ממש מרגש, רומי. אני רוצה להודות לך ולהגיד לך תמשיכי. את השראה והשילוב הזה של ספורט ושל בחורה שכל כך, יחד עם החברות שלך, כל כך מתאמצות גם להביא את הניצחון ולעשות את זה בשביל להרים את הדגל, זה משמח את כולנו ומעורר השראה. תודה רבה לך, אנחנו נצפה. תודה רבה. זהו, עד כאן...